צערנו, כשמדברים על יהודי, נשמה יהודית, והתהליך של גיור זה תהליך לא פשוט. כל שלב בו, טבילה, מילה, הכל קשור לבניין הנשמה, הרוח, הנפש, וכל זה כמובן תהליך שעובר על ידי גיור אמיתי ודרך התורה. וכדי לדעת מה זה יהודי, כדי לדעת מה זה בסוד, גימטריה יהודי, יהודי, זה אותיות של יוד קי, אותם אותיות שם השם יוד קי, שם השם, כי שם השם נקרא עליך, כן? קסקה, זה היסוד של היהודי. יהודי בגימטריה 35, אבל גימטריה קטנה שזה הצמצום, האיחוד שלו זה 8. 8 זה אותיות נשמה וגם אותיות השמן, גם משנה. כיוון שהשמונה הוא מעל הטבע, מעל הטבע, שש זה טבע וזה שמונה מעל הטבע, וזה הנשמה של היהודי, זה השמן שכנגד המים, כמובן זה החומר, השמן שסף על המים, מרמז על הנשמה, על ישראל, המיוחד שבישראל, משנה, תורה שבעל פה. יהודי לגימטיה קטנה, כשלוקחים רק את היחידו, כמו יוד זה עשר, יחידה אחת זה, יש ארבע סוגי גימטיה, כנגד ארבעת העולמות, הצילות, יצירה, בריאה, יצירה, עשייה, וזה מגיע לשמונה, 17 ו-8, 17. זה הגימטיה של יהודי, גם הגימטיה של טוב, וגם הגימטיה של יסוד, כן, זה היסוד, זה היסוד של היהודי, וגם תורה, טוב, זה תורה, זה דבר, כולם מגיעים ל-17, שזה היסוד של עם ישראל. עכשיו ידוע שיש עניין שנקרא גימטיה מלאה, גימטיה מלאה זה הסוג שמלמד בגימטיה את המהות המלאה של הדבר, לכן יהודי בגימטיה, יוד כבר כדלת יוד, זה גימטיה מלכות, לא יומן, זה כפי שהתורה אומרת, ממלכת כהנים בגוי קדוש, מלכות, אותה גימטיה, 496 כמו המילה של יהודי, המעניין ביותר שישראל ויהודי ביחד, זה 576, ומי שיודע, זה הספירות החשובות ביותר, יסוד ומלכות. ככה שבגימטריות של יהודי רואים מה זה הסוד של יהודי, וזה כמובן שהרפורמים והחילונים ודאי שלא יודעים, ואצלם יהודי זה פשוט יהודי בלי שום תוכן עמוק, שרק על ידי גיור אמיתי יכול לבוא לידי ביטוי. אם כן, מה שחיפשנו זה שאלנו שאלה, מה הם יהודים? כמובן שלא מופיע משפט אחד, אבל חיפשנו עד כמה שזה יהיה משמעותי, מה הם והם יהודים, כאילו תשובה, מה הם והם יהודים, מי אלו אלו לא יאומן, בדיוק מה שאתה אומרת, והייתם לי סגולה מכל העמים, תהיו לי סגולה כל העמים, כי לי כל הארץ, אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, לא יאומן, ממלכת כהנים, מלכות, כמובן שהפסוקים המעניינים ביותר פה, משה ידבר, הולכים, ינו בכל ורד השם על הר סיני, שהשם ירד להר סיני, כמובן רפורמים לא מאמינים אפילו בסיני. בכל זאת, מעניין שהפסוקים העיקריים שאומרים לנו, הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, שיש ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את כל אשר בם, וינח ביום השביעי, ועל כן ברך השם את יום השביעי, זה השבת, לא יומן, עוד פעם, שיש ימים תעשה מעשיך ויום השביעי שבת, כלומר, היסוד של עם ישראל זה השבת, לא יומן, כתוב, שהשבת היא היסוד של עם ישראל, בלי שבת לא היה עם ישראל. איך אמר אותו חילוני, אחד העם, יותר מששמרו ישראל את השבת, השבת שמע על ישראל, לא יאומן, כלומר הקיום של ישראל, תלוי בשבת. בכל זאת, כל הוויכוחים לצערנו, מה שחשר זה הסברה, שנקרא מה זה יהודי, מה העומק של יהודי, מה זה נשמה יהודי, ואז כולם יבינו שזה לא דבר שבא ככה על ידי משחק גיורי, אלא ממש צריך לעבור את הכל. ועוד פעם גם פה מופיע ביום השביעי, גם שבת קודש להשם, ולא תעשה מלאכה, כי עושה מלאכה יומת, כן? שמרו בנו עשר את השבת, לא יומן, שדף הפסוקים שקשורים מהם יהודים, זה השבת, זה מעמד הר סיני, זה האמונה בבריאת שמי וארץ, וכל הסודות של הקבלה שזה היסוד, כן, יש פרדס בקבלה, פשט, רמז, דרש וסוד, הגאון מבין אומר שהסוד הוא הפשט, זה היסוד, ולכן אותם חילונים ואחרים שמתייחסים ליהודי בצורה מצומצמת, פשוט חוסר ידע במשמעות והתוכן האמיתי של היהודי. אם כן, טבלה חשובה מאוד ואקטואלית לימים אלה.